שלום לכולם, אני מזמין אתכם שוב לצפות בתוכנית שלי במוצאי שבת בשידור חי בערוץ אסקימו TV. זה אסקימו כמו אסקימו אבל עם אסק, ASK בהתחלה, IMO.com. זה ערוץ הטלוויזיה למומחים באינטרנט, ושם בערוץ הורות ומשפחה אני אעביר 15 דקות בשידור ישיר על אנרגיית המנצחים. אז כולכם מוזמנים לצפות בשידור, מוצאי שבת, 21:00, אסקימו.com. להתראות בשידור.